שלום לארז גלעד, סמנכ"ל חברת פסיפיק הולדינגס, חברה שמתמחה בעצם בהשקעות בארצות הברית. שלום דפנה, צהריים טובים. גם לך. ארז, בתור מי שבאמת עובד כל הזמן עם השקעות בארצות הברית, אני הייתי מאוד רוצה לדעת, האם היום כשהמצב בארץ באמת מבריחים מפה משקיעים, אפשר להגיד, אתם מרגישים איזושהי זליגה של משקיעים מהארץ בכלל לעולם ולארצות הברית בפרט? אנחנו מרגישים זליקה חזקה מאוד לכיוון ההשקעות בחול. כמובן, אם מסתכלים לאקטואליה של היום, עם כל הסיפור של המיסוי על דירה שלישית, הרבה מאוד משקיעים מחפשים מה לעשות עם כספם, ובכלל, מדינת ישראל זה מדינה קטנה, שאין לה הרבה אלטרנטיבות, גם גופים מוסדיים, חברות ביטוח, כולם מחפשים השקעות מעבר לים, וכמובן, המשקיע הפרטי מחפש השקעה מעבר לים, בכלל, ובארצות הברית בפרט. אני רוצה למנות כמה נקודות למה אנשים עושים השקעה מעבר לים בארצות הברית, ממש נקודות קצרות. הנקודה הראשונה, ארצות הברית מקבלת בברכה משקיעים זרים. ארצות פחות הברית, קורה בארץ. נכון. ארצות הברית נותנת היום למשקיעים להרוויח תשואות דו-ספרתיות, בשונה מבארץ שהתשואות הן נמוכות. וארצות הברית היא די דומה לישראל בהתנהלות שלה, גם בשקיפות, גם בזמינות. מאוד קל לעשות השקעה מעבר לים, לא צריך להיות מבין גדול בשביל להשקיע, אבל עדיין צריך לעשות צעדים כאלה ואחרים. אם כבר מדברים על השקעות, על תשואות דו-ספרתיות, אז אני יכולה להגיד שאני יודעת, שמעתי שאצלכם יש אפילו תשואה מובטחת, שהיא תשואה מאוד גבוהה, בטח ביחס לתשואות בארץ. נכון, אנחנו, יש לנו מסלול שנקרא CMA, זה מסלול שאומר Comprehensive Management Agreement. בעצם המשקיע יכול ליהנות מתשואה קבועה של 9% מגובה בערבות בנקאית של בנק ישראלי מוביל. מדהים. אתה יודע, מאז משבר הסאב פריים קרה הרבה בארצות הברית, המחירים, בוא נגיד, תקנו את עצמם, האם זה זמן טוב עדיין להשקיע? משבר הסאב פריים חל בשנים 2008-2012, נכון שאנשים שקפצו על הרכבת בתקופה הזאת עשו תשואות מדהימות גם במחירה וגם בתשואה השוטפת. עדיין הרכבת היא בעלייה, עדיין מ-2012 יש עליות, אמנם יותר מתונות, אבל בסופו של דבר אנשים נהנים גם מעלייה וגם מסחירות הרבה יותר גבוהה ממה שבארץ. זאת אומרת, זה זמן טוב ונכון להשקיע בארצות הברית. אוקיי. ועדיין אני רוצה, אי אפשר לא להתייחס לסיכונים. בכל זאת, כשאתה קונה בארץ, זה בהישג יד, זה קרוב, זה בשליטה, אתה יכול ללכת לבדוק את הנכס כל הזמן. בחול זה משהו שרחוק, ארצות הברית בכלל, אם אתה טס לשם, אז אולי גם איבדת כבר את החלק גדול מהתשואה שלך, רק בכרטיס טיסה. אז מה עם הסיכונים כן להשקיע שם? הסיכונים בארצות הברית בנדלן הם כמו בכל מקום בעולם, גם בארץ יש סיכונים. רק עכשיו אנחנו חווים כל מיני חברות בארץ שלא משלמות לאנשים כספים, לא מצליחים להשלים בנייה. כמובן שהשקעה מעבר לים יש בה סיכון מסוים, שזה מעבר לים, זה רחוק ממך, אתה לא נגיש לזה, לא תמיד מדבר את השפה. אבל בסופו של דבר, העולם הוא כפר גלובלי קטן, שאפשר באמת בטיסה להגיע ולראות ולשאול שאלות ולשלוח שמיים. ויש פה איזה מחסום מסוים שאם מצליחים לעבור אותו, הוא לא מתאים לכל אחד, צריך להודות על האמת. אבל אם מצליחים לעבור אותו, נהנים מהשקעה טובה, יציבה ונכונה. אז ארז, באמת בתור מי שעוסק הרבה שנים בתחום, הייתי רוצה לשמוע ממך מה ההמלצות שלך למשקיע הישראלי בארצות הברית. אוקיי, אני אתן שלושה קווים כלליים שמנחים אותנו ובכלל אנשים איך להשקיע. כלל הראשון, מאוד חשוב לעשות עסקה עם אנשים שאתה מרגיש איתם בנוח. וורן באפט אומר, you never do a good deal with a bad person. אתה לא עושה דיל טוב, נכון? עם אדם שאתה לא מרגיש לו בנוח או באדם רע. דבר השני, גם אם אתה עושה השקעות יפות בישראל או בכל מקום אחר בעולם, צא לעולם, אל תשים את כל הביצים בסל אחד. יש מגוון השקעות, תפנה אליהם, תתפתח. והדבר השלישי, מאוד חשוב מבחינה משפטית, במיוחד בנדלן, תוודא שהנכס שאתה קונה הוא על שמך מבחינה משפטית, ויש לך גם את ההחלטה המשפטית וגם החלטה העסקית, מאשר להיכנס לחברה גדולה שאתה בורא קטן ואין לך אף החלטה עליה. בעניין הזה אני רק רוצה לשאול אותך שאלה, אתה חושב שמספיק עורך דין נגיד ישראלי שיבדוק את זה או שצריך מישהו מארצות הברית שמתמחה בדין האמריקאי? בארצות הברית הקנייה היא די קלה יחסית כי יש עורך דין נאמן שמייצג את שני הצדדים, זה לא כמו בישראל שכל אחד מביא עורך דין משלו, יש עורך דין אחד שמייצג את שני הצדדים ומייצג אותך שתקבלי את הנכס על שמך,
מייצג את החברה או את הבעל הדירה שאתה קונה ממנו את הנכס שהוא יקבל את הכסף. אבל עדיין, אם בן אדם רוצה לקחת עורך דין מטעמו שיבדוק, הוא מוזמן, ארה״ב היא מדינה מאוד פתוחה, מאוד שקופה, מאוד קל לברר כל דבר. ובסופו של דבר, המסמך הזה שאתה מקבל הוא שווה ערך לטאבו ישראלי, כי הרי זה קצת שונה עובד מבארץ. כן. למסמך קוראים DID, D-E-E-D, זה מסמך שמקביל לטאבו בארץ. בעקבות המשבר שהיה בארצות הברית, יש עוד מסמך אחד שהצטרף שנקרא Title Insurance, TI בקיצור. זה מסמך שנותן לך בעלות מלאה לנכס. זאת אומרת, המסמך נותן לך את החוק המשפטי שאתה הבעלים של הנכס והוא נקי מכל שעבוד או מכל שותפות או מכל דבר אחר. זה מאוד התחזק בעקבות המשבר שהיה, שאנשים מכרו בתים לכמה אנשים בו זמנית רק להיפטר מהבית. זאת אומרת, היום זה משהו שאנשים יכולים, המשקיע הישראלי נקרא לזה, יכול להיות רגוע, שאם הוא מקבל את אותו דיד, את אותם... טייטל דיד, כן. כן. אז הוא יודע, הוא סמוך ובטוח שזה נכס שלו, שלא יכולים לעשות בו שום שינויים, שום הערות הזרה למיניהן, על ידי אנשים זרים? כן, אם אתה קונה נכס בבעלות פרטית, אתה אמור לקבל גם את הדיד וגם את הטייטל, ורק אז הכסף עובר לנאמנות למוכר, ואת מקבלת את הבעלות על הנכס. אוקיי, טוב, ארז, נשמע לי כמו המלצות מצוינות. תודה רבה. תודה רבה לך על הדברים. תודה.